יש איזה נושא שאנחנו המון פעמים מדברים עליו, אבל אנחנו צריכים לדבר עליו בשביל להחדיר את זה לראש שלנו חזק. הקרבה, השורש של המילה הקרבה, מהו? קרב, קרבה, קרוב. זאת אומרת שאנחנו מכירים את המושג של הקרבה, להקריב מעצמנו משהו, אבל באמת השורש של המילה הקרבה, להקריב, זה קרב, זה קרוב. זאת אומרת שהפועל היוצא מהקרבה יוצר קרבה. הקרבה יוצרת קרבה. מתי בן אדם מחובר למישהו יותר? לרוב המקרים זה יקרה כאשר הקרבת למענו משהו. הורים, מתי הם יהיו יותר קרובים? לאיזה ילד הם יהיו יותר קרובים? לילד הזה שעבר איזה משהו והם העניקו לו יותר, היו איתו יותר, עבר איזה משהו, הקריבו למענו, הם יהיו יותר קרובים אליו. ככה זה המציאות, המציאות שהקרבה מולידה קרבה. כל דבר בחיים שאתה מקריב, לך זה נקרא שהקרבת. מה זה הקרבה? קורבן. זה גם כן, שימו לב, אותם אותיות, שורש קרב. קורבן, אותו דבר זה גם כן גורם לך לקרבה. למה? הקרבת מהממון שלך. לקחת עכשיו 10,000, שמת פר. הקרבת 10,000 מהעבודה שלך, עבדת יומיים, 3 חודש על זה. שמת אותו לבית המקדש, קורבן, חטאת, עולה, תודה, לא משנה מה. המון פעמים לנו נראה שאנחנו מקריבים, וואלה, איך הקרבתי, כמה הקרבתי בשביל זה. כמה התאמצתי, כמה ויתרתי. תדע לך שכל הקרבה שלך יצרה קרבה. גם אם אתה כרגע לא מרגיש אותה, היא יצרה קרבה שאתה לא יכול להבין מתי זה יבוא לך, הקרבה הזאת. מתי פתאום יבוא לך הנקודה הזאת. בכל החיים, זה בזוגיות. בלי הקרבה לא תוכל להגיע לקרבה אמיתית בין בני הזוג. בין בעל לאישה. אבא לבן. בלי הקרבה, הבן שלך לא ירגיש מחובר. בן אדם שלא מקריב למען הילדים שלו, שלא מקריב, שלא נותן, שלא עושה, הוא לא ירגיש מחובר. ולכן מה היגיון אומר? היום שיש את כל השפע שבעולם, משפחות, ברוך השם, יש להם הכל, אתה רואה ההפך לפעמים, אתה רואה ניתוק בין האבא לילד. קחו את האבות שלנו, שלא קיבלו יותר מדי, הם הקריבו, הם הקריבו מאמץ, הם הקריבו, כלום לא בא בקלות, עבדו ועשו, היום עם כל השפע שיש, מה הוא יצר השפע הזה? אין הקרבה. הילד לא מרגיש, לך תקנה בשוארמה שאולי. לך, אמרתי לו לרשום לך מגש פיצה. היא חושבת, היא הביאה לו לאכול, אין ספק, היא אמא טובה, היא הביאה לו לאכול, אבל אם את חושבת שעל ידי זה התקרבת, לא. לא. הקרבה נמדדת דווקא בקושי. דווקא שוואלה, הבן שלך בא לך בזמן שהכי בא לך להיות עם עצמך, עם הכוס קפה שלך, או עם הכוס קפה והסיגריה שלך, ודווקא בזמן הזה, אבא, שומע, אתה יודע מה היה לי בגן היום? אחר אותי בכלל דינק עכשיו, איזה גן, מה הגן עכשיו? תן לי רגע, עוד מעט, כן, נו קצר, אנחנו קצרים. אבל תדעו לכם, הבסיס להכל, אתם היום ברוך השם עדיין בתחילת הדרך של החיים האמיתיים, של חיי זוגיות, של חיי משפחה בעזרת השם, תזכחו את זה איתכם חזק. הקרבה מביאה קרבה. אל תיבהלו מהקרבות. גם קרב, מה זה קרב? גם אותו דבר. מאותו שורש, קרב. הכל זה מאותו שורש בסוף, כי גם מלחמה, קרב שאתה נלחם... ועכשיו נגיע לפואנטה, יפה מאוד איתמר. גם ההקרבה מול התאוות והניסיונות שיש לנו, גם זה מקרב אותך לקדוש ברוך הוא. תרצה או לא, נראה לך מה, וואלה, לא יהיה, הקרבתי, עשיתי, וואלה, לא מרגיש שינוי. אין דבר כזה. נוצר קרבה בינך לבין הקדוש שאתה לא יכול לדמיין אותה אפילו. ולכן אם תשימו לב איזה יופי, תקשיבו טוב מה אני הולך להגיד לכם. אנחנו עכשיו נמצאים שבוע לפני חנוכה. שבוע הבא ביום הזה, מדליקים נר ראשון. נר ראשון של חנוכה, שבוע מהיום. בעזרת השם יבוא עלינו לטובה ולעם ישראל בעזרת השם. דיברנו על זה שכל הנס שאנחנו זוכרים מחנוכה, היו הרבה ניסים בחנוכה. אנחנו קוראים את זה בתפילה. על הניסים ועל הגבורות ועל התשועות ועל בימי מתתיה בן יוחנן. רצו להשמיד, להרוג ולאבד, רשעים נגד חלשים וטמאים ביד טהורים וחזקים ביד חלשים. ובסוף כלום לא קרה. מלא ניסים. אבל מה הנס שאנחנו מזכירים בחנוכה? נס פח השמן. נס פח השמן, זה מה שאנחנו מזכירים בחנוכה. אין איזה זכר לניסים האחרים שהיו. למה? מה הם הניסים האחרים שהיו?
תן איזה תזכורת, למה לקחת רק את הסוף? הרי מתי היה נס פך השמן? בסוף. נס פך השמן היה, אחרי שעברו את הכל, והכל התהפך לטובה, הגיעו לבית המקדש והם מוצאים פתאום כת של שמן שלא נטמע. זאת אומרת שדווקא את מה שהיה בסוף את זה מזכירים, אבל למה? מה עם כל מה שהיה בדרך? מה עם כל המלחמות והקרבות שהקרבנו בדרך? למה אותם לא מזכירים? תחשבו רגע על החשמונאים, וואלה, הלכו להילחם בלי עתיד. 13 איש הולכים להילחם נגד צבא שלם. ואיזה צבא הכי חזק באותו תקופה? יוון. תן להם איזה כתבה בידיעות, משהו, תן להם משהו, תן משהו. נס פך השמן. מה הרעיון של זה, חברים? למה דווקא את זה מסבירים? למה דווקא את זה מזכירים ולא מזכירים את שאר הדברים שהיו גם כן בחנוכה? אומרים חז"ל, יש דבר גדול, ותקשיבו טוב מה אני אומר לכם, יש מושג שנקרא חיבוק ויש מושג שנקרא נשיקה. אנחנו ביום יום שלנו, אנחנו יודעים מה זה, נכון? חיבוק. יש נשיקה, משהו יותר קרוב כבר, נכון? נשיקה זה כבר משהו יותר קרוב מחיבוק. תדעו לכם, גם אצל הקדוש ברוך הוא, יש מושג של נשיקה ויש מושג של חיבוק. מה זאת אומרת? יש ניסים, נס. כל נס זה חיבוק מהקדוש ברוך הוא. כשקורא לבן אדם נס, תדע לך, השם חיבק אותך. נס, מה? בוא היה צריך להיות ככה, קרה ככה, וואו. זה מי עשה את זה? זה הקדוש ברוך הוא, השם יתברך, חיבק אותך. אבל יש גם דבר שנקרא נשיקה. מה זה נשיקה? זה נס בתוך הנס. זאת אומרת, זה לא רק הנס המופשט, אלא קרה פה בתוך הנס עצמו היה עוד משהו. כמו מה? אני אתן לכם דוגמה. דוד המלך בא להילחם מול מי? גוליית. משהו מטורף. כולם צחקו על דוד. מי אתה הולך להילחם? הוא היה נער. מי אתה? אתה הולך להילחם עם הגוליית הזה? מה יש לך? הולך להילחם איתו. דוד לוקח אבן, זורק אותה על גוליית. איפה פוגע לו? במצח. מה קורה לו? אותו רגע מת. נס או לא? נס. זה חיבוק. אבל דוד קיבל גם נשיקה. מה הנשיקה שהייתה? כשאתה נותן למישהו מכה עם אבן ופוגע לו בראש, גוליית, איך היה צריך ליפול? אחורה או קדימה? למה? אתה דופק לו בראש. לאן הוא נופל? אמור ליפול אחורה. איך גוליית נפל? ויפול למרגלותיו. נפל למרגלות דוד, דוד בא, הוריד לו את הראש. גוליית הפלישתי נופל למרגלות דוד לרגליים שלו. שימו לב, מה מדובר פה? אם הוא נופל אחורה, דוד היה צריך ללכת 4-5 מטר ולהוריד לו את הראש. לא. כזה הוא אומר, לא. יש חיבוק, יש את הנס שהוא מת מעצם האבן בכלל. מי מת מאבן? גוליית. נדבר איתך פה על הער. מת מאבן זה חיבוק. אבל עכשיו אומר, אני רוצה לנשק אותך, דוד. אתה יודע מה הנשיקה שלי? ויפול למרגלותיו. קריאת ים סוף, נס, נפתח הים, זה חיבוק. מה הנס? מה הנשיקה? שנסגר על המצרים. זה הנשיקה. שלא נרטבו ברגליים. יפה מאוד, זאת אומרת שעצם זה שבכלל המצרים נכנסו לתוך ים סוף, זה הנשיקה. כי תחשבו על זה הרגע על המצרים, מה אתה נכנס לתוך ים סוף? אתם ראיתם מה קרה? 10 מכות, תגיד לי, אתם עוד נכנסים? היה שכל, תקלטו מה הולך פה. הם נכנסים. זה הנשיקה. אז תקשיבו טוב, יש לנו חיבוק, שזה הנס הפשטני נקרא לו, ויש לנו את הנשיקה, את הנס העמוק יותר, את האובר, אובר נקרא לזה. עכשיו תשימו לב איזה יופי, מה מגלים לנו חז"ל. חז"ל אומרים לנו דבר כזה, בחנוכה היה את הנס. מה הנס? מסרת גיבורים ביד חלשים ורבים ביד מעטים וטמאים ביד טהורים וזדים ביד עוסקי תורתך. זה הנס החיבוק. הצלחנו לנצח מה? צבא שלם, הצלחנו לנצח 13 איש, בני חשמונאי. זה הנס. מה היה החיבוק? מה היה הנשיקה? נס פך השמן. נס פך השמן זה היה הנשיקה. זה הנס בתוך נס. זאת אומרת, ומה אנחנו בוחרים להזכיר? את הנשיקה. הקדוש ברוך הוא אומר, אני רוצה שתזכור את האובר, את הנשיקה שלי כלפיך. אני רוצה שתזכור את הקרבה שלי העמוקה כלפיך, ותדע יותר מזה ותקשיבו טוב. הנשיקה מתי מגיעה? הנשיקה יכולה להגיע בלי החיבוק? לא. הנשיקה לא יכולה להגיע בלי החיבוק. אם אתה מצפה מהקדוש ברוך הוא שייתן לך נשיקה, מה זאת אומרת? תעשה לי נס בתור נס, תעשה לי ניסים גלויים. הקדוש ברוך הוא אומר, אין בעיה, אבל תדע לך, זה אמור לבוא גם לפני כן חיבוק. מה זה? איך מגיע החיבוק? אם החשמונאים לא היו יוצאים להילחם בכלל, היה חיבוק? לא. הם לא היו, עזוב אותי, מי הולך להילחם בכלל? זאת אומרת,
זאת אומרת חברים שבעצם הנשיקה פה שזה נס פך השמן הגיע דווקא על ידי החיבוק. שמה זה החיבוק? היציאה למלחמה. אומרים לנו חז"ל, תדע לך כלל, אתה יודע מתי מקבלים נשיקה? כשאתה עושה את כל מה שאתה יכול כנגד כל הסיכויים. אין סיכוי, אני יוצא. החיבוק מגיע רק אם אתה התחלת לעשות את התהליך. החשמונאים היו 13 כנגד כולם. אומר הכתוב, בוא'נה, אתם עשיתם מעשה שהוא לא הגיוני. פה זה לא רק חיבוק. אני לא יכול לתת לך רק חיבוק על דבר כזה. אני נותן לכם גם נשיקה, נס פך השמן. ככה בכל יהודי ויהודי צריך להבין, כשאתה מקריב, הקרבה הזאת, הקרבה שמגיעה כתוצאה מהקרבה שלך, הקרבה הזאת שנוצרת, זה יוצר מה? זה יוצר חיבור עם הקדוש ברוך הוא, שהשם אומר, אני לא רוצה רק להביא לך סתם איזה נס. אני רוצה להביא לך נס בתוך נס, אני אמלא אותך בניסים, אני אמלא אותך בישועות. אבל כלל ראשון, תקריב. אתה רוצה את כל התהליך הזה? זה מתחיל עם תנאי אחד, עם חיבוק, עם התחלת מעשה, עם התחלה של תהליך. אנחנו המון פעמים, מה אנחנו אוהבים, עמית? את הדרך הקצרה. אנחנו רוצים ישר לראות את התוצאות, ישר לראות את הנשיקה, ישר לתת נשיקה, רוצים ישר נשיקות. חכה רגע, יש תהליכים. תתחיל לאט לאט שלב שלב. תפסיק לחפש את הדרך הקצרה. אנחנו בדרך כלל שמגיע לנו המקום של ההקרבה, אנחנו נבהלים. מה עכשיו, כל פעם שהכל זורם, אנחנו שיעור, וואלה, מה יש לי לעשות? בסדר, וואלה, בוא נלך, יאללה, מה יש לעשות? מתי מתחיל הקושי? שוואלה, בדיוק באותו זמן של השיעור, יש לך איזה משהו אחר לעשות. איזה יציאה, איזה משהו, שם מתחיל הניסיון. הבעיה שדווקא שם לפעמים אנחנו נופלים, דווקא שם אנחנו מרימים את הידיים. דווקא ברגע שהשם מתחיל איתך תהליך של חיבוק, שיביא בסופו מה? נשיקה. יביא את החיבור הגדול יותר, שם אתה מרים ידיים. למה? כי טוב לנו עם הקל, עם החפיף, עם הכיף, הכל טוב. זה פנני, כן, וואלה, היום, כן, וואלה, שבת, שמרתי כיף, וואלה, הייתי בזה, היה לי זה, גם משפחה אצלי, שומרים וזה. זה יפה. אבל כשהגיע המצב שאתה לבד בבית, שם מתחיל הקושי, נכון? שם מתחיל ההפתעות. שם מתחיל כל הישועות שלך. דווקא שמה, שפתאום אין את המשפחה, שדווקא אין פתאום את הסובבים. אל תרים את הידיים, תילחם, השם מביא לך עכשיו אפשרות לקבל את כל השפע שלו. היה פעם איזה בן אדם אחד, הלכו ברחוב, רואים אותו מחפש איזה משהו סביב מנורה. ברחוב. סביב מנורת רחוב כזה, מתחיל לחפש. באו אליו, עצרו, אמרו, אח שלי, מה אתה צריך? בוא נעזור לך אולי, מה אתה מחפש? אמר להם, וואלה, נאבד לי 200 שקל. אמרו לו, איפה? אמר להם, ברחוב המקביל. אמרו לו, ברחוב המקביל, אז מה אתה מחפש פה? מה אתה מחפש פה? אמר להם, פה יש אור. פה יש אור. מה אתם אומרים על אחד כזה עובד? נפל לו 200 שקל ברחוב המקביל, הוא מחפש אותם ברחוב אחר בכלל, למה? כי פה יש אור. מה אתה אומר על אחד כזה? מבול, זה כסיל, זה טיפש. אז מה אם יש פה? אבל זה לא פה. מה אתה מחפש פה? לא, נוח לי, וואלה פנן, תראה איזה אור, יש פה אור, בואנה, העירייה השקיעה. אומרים אותו דבר, אנחנו לפעמים מחפשים את הישועה איפה שנוח לנו, איפה שיש אור, איפה שכיף, פנן, איזה כיף, איזה נחמד היה. אבל כשמגיע התקופות של החושך, של הקושי, אנחנו בורחים. אנחנו לא יודעים להילחם, אבל אנחנו לא מבינים שדווקא שם ישועה. אם הבן אדם הזה היה יודע לחפש את ה-200 שקל שלו דווקא בחושך, הוא היה מוצא אותם. הוא יכול לחפש באור יום, יומיים, חודש הוא יחפש, הוא לא ימצא כלום עם כל האור שיש שם, וגם אם הוא יוסיף עוד 10 פרוז'קטורים, הוא לא ימצא. אבל זה... אלא אם כן היה רוח, או שהוא קשר אותו עם חוט. או שהוא מצא 200 אחרים, יפה. בכל מקרה, זה מה שבעצם מלמדים אותנו חז"ל, תקשיבו אותו חברים, דוד, מלמדים אותנו חז"ל את הדבר הגדול הזה, תדע לך, אל תפחד, אל תיבהל, אל תיבהל, נכון זה בהתחלה אולי מלחיץ, נכון זה בהתחלה אולי קצת כואב, אתה מרגיש שאתה מקריב, אתה חותך את עצמך, אתה מוריד מעצמך, את השעה של השיעור, זה שעה פחות שאני יכול להיות עכשיו שמה, נכון אני מקריב מעצמי עכשיו יום שלם להיות בבית, לא לצאת עד שיש לי חופש, יום חופש שבת, קצת לצאת לי, נכון אני מקריב, אין ספק, זה קשה, זה מטורף, אבל שם נמצא אור, שם נמצא האור, אח שלי. זה שאתה מחפש במקומות אחרים שנראה לך ששם זה האור, אתה לא תגיע בחיים באמת למצוא את מה שאתה צריך, את הישועה שלך. שם בחיים לא תמצא את הנשיקה מהקדוש ברוך הוא. הנשיקה והחיבוק נמצאים דווקא בהקרבות, דווקא במלחמות. ולכן הקדוש ברוך הוא אומר לך, כשאתה מקריב אתה מתקרב, אבל מתי זה נמדד שקשה לך? אתם יודעים, היה פעם איזה אחד
שגייסו אותו למרינס, לצבא. ועושים להם שם מבחנים, זה לא סתם צבא, אתה יודע, עכשיו, יאללה בוא, תעשה ככה, תלמד, עניינים. רוצים לראות כמה הם מוכנים להתאבד על המלך שלהם בעצם. זה משהו, זה, אתה יודע, כמו קאט. ואחד המבחנים שם שעושים, היה אחד התקבל שם למרינס, והתחילו לשאול אותו את השאלות קבלה. אמרו לו, תקשיב, אנחנו רוצים לדעת שאתה מקריב את עצמך למען המלך. אמרו להם, בטח. תגיד לי, שאלה ראשונה, אם המלך יבקש את כל הפרות שיש לך, אתה תיתן לו? בטח ייתן לו. בטח ייתן לו. ואם הוא יבקש את כל התרנגולות שיש לך, אתה תיתן לו? בטח נותן לו. אם הוא יבקש את כל הביצים שיש לך, אתה תיתן לו? אמרו להם, מה פתאום? מה פתאום? פרות כן, תרנגולים כן, ביצים לא. אומר להם, תקשיבו, פרות אין לי, תרנגולות אין לי, ביצים יש לי, לא נותן בחיים. זה מראה על אמון? כשאין לך, זה לא חוכמה, אני נותן, מה אתה נותן? כשאתה מצליח לתת ממה שיש לך, זה האמון הכי גדול. כשאתה בא לקרדות ואומר לו, השם נתתי לך, זה יפה, אשריכם ישראל, זה כל דבר הוא מעלה בפני עצמה, כל דבר, גם אם בהתחלה אתה נותן רק כי טוב לך, כי נעים לך, כי כיף לך, זה ברכה. אבל מתישהו כשאתה רוצה להתקרב ולהתקדם בדרך ולהתחיל לקבל את הישועות האמיתיות מהקדוש ברוך הוא, זה קצת עובד אחרת. אתה צריך לדעת שאתה צריך לתת לקדוש ברוך הוא, האמון נמדד כשאתה מתחיל לתת לו ממה שיש לך. שאתה מצליח להקריב קצת ממה שיש לך, לא ממה שאין לך. הכי קל לדבר, הכי קל להגיד, אם היה לי, אני הייתי נותן. תן עכשיו ממה שכן יש לך. לא, זה לא דווקא מדובר בכסף, בזמן שלך. אנשים חושבים מעשר, זה רק מעשר כספים. לא, גם מהזמן שלך יש מעשר זמן. השם נותן לך כמה, 24 שעות כל יום. תן לו כמה מעשר, לא 10%, משהו. 10% זה שעתיים פלוס. אל תיתן לו שעתיים פלוס, תן לו שעה. תן את התפילין, תן משהו, תעשה אבל משהו. ולכן, זו ההבנה העיקרית שאנחנו צריכים ללמוד, וזה מה שלומדים גם חברים מחנוכה. הנס היחיד שנזכר זה נס פך השמן, כי זה נס שהגיע על ידי מה? על ידי תהליך של הקרבה, שמראה לנו בסוף שאתה מקריב, אתה מקבל גם ישועות, מעל הטבע. מה זה ישועות מעל הטבע? הכל טמא, פתאום מוצאים איזה שמן אחד, ויותר מזה, השמן הזה יספיק לכמה? ל8 ימים. זה ישועות נגד הטבע. כך כל בן אדם, חברים, כל בן אדם, חנוכה זה בימים ההם, בזמן הזה, זה לא רק היה, זה גם היום, הניסים של חנוכה גם היום. כשאתה מקריב אתה תקבל ישועות, אבל לא ישועה, אתה תקבל ישועה על ישועה. לא רק תמצא שמן, הוא גם יספיק לך ל8 ימים. זה עוד נס. זה נס בתוך נס בתוך נס. אני שנייה עוצר, חברים שם בסוף, מה עם מה? למה אתם לא אוכלים? מה לא? תביא להם, נשאר משהו? מה שיש פה? תפתח לי שולחן רזרבי. לא, וואלה, הם לא קיבלו כלום. רוצים סודוך? לא, אמיתי, רוצים? יהיה פה, הוא מכין במקום. רוצים סודוך? שנייה הוא מכין לכם, טעים. תעשה, יעשה להם. תעשה להם. תסיים אבל לאכול, תסיים לאט לאט. עוד דקה, חצי דקה. טוב. הוא יעשה לכם עכשיו משהו של סודוך, עכשיו רצו לתבוע אותנו כי לקחנו להם את המתכון. תעשה להם. בכל מקרה, חברים, עכשיו תקשיבו טוב עוד מהלך שיחרוז את כל הדברים ביחד. אתה שומע עידו הצדיק? יעקב אבינו נפגש עם שרו של עשיו, דיברנו על זה, אתם זוכרים? נפגש עם שרו של עשיו, ההוא נלחם איתו, לא מצליח להכות בו, וירא כי לא יכול לו, הוא לא יכול לו. שלחני כי עלה השחר, תשלח אותי. אומר לו מי אומר את זה? תבינו איזה רמה יעקב אבינו. הוא תופס מלאך, ואיזה מלאך? המלאך המוות. שרו של עשיו תופס לו, לא שלחך. לא שלחך. מה לא? תשלח אותי, תשחרר אותי, עלה השחר. לא אשלחך כי אם ברכתני. תברך אותי. תגידו לי, בינינו עכשיו, בוא ניתן רגע דוגמה ככה שלנו לחיים. אתה נלחם עם איזה גונזילה של הסרטים. אתה רואה שאתה מצליח להתמודד איתו, בניסים. לא יודע איך, אבל בניסים אני מצליח עודף אותו. אבל משהו רציני. אתה קולט שהבן אדם מתחיל להרים ידיים, אומר לך, תשחרר אותי, אני הולך. מה אתה עושה? לך
לא, אני מזמין לך מונית. מזמין לך מונית, רק תלך. אמת או לא? מה? סוף סוף, הוא ירים ידיים. פה השטן הזה אומר לי יעקב שלחני, במקום שיעקב יגיד לו, לך תשחרר, לא אשלחך כי אם ברכתני. אני רוצה ברכה. מה הסיפור? תגיד לי. יעקב מה הלו"ז? תגיד לי, תשחרר. למה ליעקב כל כך חשוב לקבל ברכה מהמלאך הזה עכשיו? ואתה הוא עד שהצטרכת להשתחרר ממנו, תשחרר אותו. מה, השטן הוא רוצה ברכה? כן. אתם יודעים למה הוא רוצה ברכה? תקשיבו טוב. יעקב, זה ברור. יעקב אבינו, תקשיבו טוב. אומר יעקב, תקשיב טוב, מלאך המוות, היצר הרע, אתה הולך עוד להפיל את הבנים שלי עוד בהמשך. אתה הולך לרסק את הילדים שלי, לתת להם יצרים, תאוות, שטויות. אבל אני רוצה שהילדים שלי לא יצאו בחינם ממך. אני רוצה שכשהילד שלי, שהבנים שלי, שעם ישראל יצליחו להתמודד עם איזה ניסיון שאתה מביא להם, זה לא רק שהם יתמודדו וזהו. על כל ניסיון שהם יצליחו להתמודד מולך, אתה תצטרך להביא להם ברכה. יעקב אבינו אומר למלאך המוות הזה, ליצר הרע, לא אשלחך כי אם ברכתני. אני רוצה שהברכה הזאת תחול על כל יהודי ויהודי לאורך ההיסטוריה, שהם יצליחו להתמודד איתך, והם יצליחו להתמודד עם איזה ניסיון, הם לא יצאו ריקים, פיטים, לא הפלנו, לא כלום. לא, הם משם עולים עוד יותר. אחרי נפילה שהם הצליחו להתמודד, הם עולים עוד יותר, הם מקבלים גם ברכה ממך. מה עונה לו המלאך? מה הברכה? מה הברכה? לא יעקב יאמר עוד שמך כי עם ישראל. קיבלת, כל ישראל מקבלים ברכה. אותו רגע המלאך משנה את השם ליעקב לאיזה שם? לישראל. למה הוא משנה לו את השם לישראל? להגיד לו, התפילה שלך התקבלה. כל הברכות מעכשיו, כל ישראל, מה זה ישראל? זה כלל עם ישראל. ישראל זה כל עם ישראל. כל עם ישראל ברגע שהם יצליחו להתמודד עם כל ניסיון שהם יתמודדו מולך, הם יצטרכו לקבל ברכה. ולכן חברים, בן אדם חייב לדעת את זה, לפעמים בניסיון, באיזה קושי, באיזה תאווה, אתה חייב לתת איזה קונטרה ליצר. אתה צריך לתת לו איזה משהו, בכל אנחנו בני אדם. אתם יודעים, פעם שמעתי שהרי הבעל התניא כותב, שלפעמים צריך לדעת לעשות תחבולות ליצר. לעשות לו תחבולות ליצר הרע. אז איך? דוגמה. אז אומר הרב אברג'יל, בן אדם רוצה לקום לתיקון חצות. בן אדם רוצה לקום לתיקון חצות. מי יקום עכשיו? וואלה, אני גמור מת. אומר, מה תעשה? תגיד, לפני שאתה הולך לישון, יהיה, בונו של עולם, אני רוצה לקום בחצות, לדפוק סיגריה, ככה טובה עם איזה נס. וואלה, יצר הרע יעיר אותך כמו פנתר. תבוא אליו בזה שלו. לא רוצה להתפלל, אני רוצה לקום לדפוק סיגריה פנן להתקפה בבוקר. וואלה, אתה תקום כמו שד. למה יצר הרע פה עוזר לך? למה אתה עושה את הדברים שהוא רוצה? פנן, זרום. הוא אומר בדיוק ככה אותו דבר. בן אדם צריך לדעת שכאשר אתה בת בתחבולות תעשה לך מלחמה. תדע איך לבוא ליצר הרע. תדע איך לעבוד איתו. נו. יפה. ולכן חברים, זה המסר החשוב ביותר, שלפעמים נראה לך שנפלתי, קמתי, טוב יאללה, אמרו לי בשיעור שזה טוב, שאני אתעודד, אנחנו חושבים שזה סתם איזה פרס נחומים, תתעודד, אתה בסדר, אשריך, אנחנו חושבים שזה סוג של נחומים. יעקב מלמד אותנו שזה לא נחום, זה ממש מעשה. כשאתה התמודדת, אתה מקבל ברכה שאין לאף אחד אחר שלא נפל. כשאתה התמודדת באיזה משהו, אתה הצלחת לקבל ברכה שאף אחד לא מקבל. ועוד ממי אתה מקבל ברכה? ממלאך המוות. אתם יודעים, כשבן אדם ששונא אותך מברך, זה בהרבה יותר עוצמתי. כי הוא מביא, הבן אדם הזה הרי, זה משהו נגד הטבע. כשבן אדם אוהב אותך, אומר לך, כפרה עליך, שיהיה לך חיים טובים. בסדר, זה ברכה. אבל כשבא מישהו שלא אוהב אותך, שרוצה רק לרעתך ויוצא לו מהפה, ברכה, זה הדבר הכי גדול שיש. לכן בלעם שקילל את עם ישראל, זה ברכות שעד היום נשארות איתנו. בלעם ניסה לקלל אותנו, בסוף הוא בירך אותנו. הברכות האלה עד היום. מה טוב הוא עליך יעקב, משכנותיך ישראל עד היום קיימים. למה? כי זה בא משונא. כששונא מברך אותנו, זה הדבר הכי גדול שיש. כי בוא'נה, אפילו השונא מברך, וואי. זה אני לא יכול לו לקבל. כשבן אדם שלא אוהב אותך, מברך אותך, זה הדבר הכי גדול שיש. וזה מה שקורה אחרי כל התגברות שלנו. הבנו? יפה. דבר נוסף, שאיתו אנחנו נתקדם, כתוב שיעקב אבינו רוצה לשבת בשלווה. פרשת השבוע, יעקב אבינו וישב יעקב. יעקב אבינו רוצה לשבת בשלווה, מה קורה לו? מה קורה ליעקב שרוצה לשבת בשלווה?
קפץ עליו רוגזו של יוסף. יעקב רוצה לשבת בשלווה, יאללה מספיק. יואו, סיימתי את כל התהליכים, עשיו, לבן, כולם סיימתי איתם, עכשיו הגיע הזמן שלי לשבת רגל על רגל, פנן. מה קורה לו? פאף. מתחיל יוסף. מה יוסף? נחטף לו, בלגן, 17 שנה, הקושי הכי גדול שיש. למה הוא קיבל את זה? תגידו לי. בן אדם רוצה לשבת בשלווה, יעקב אבינו, מגיע לו לשבת בשלווה או לא? מה אתם אומרים? וואלה, מגיע לו, מסכן, מה הוא לא עבר? עשיו, לבן, עולם, מה? עבדו עליו, הביאו לו אישה אחרת, אחרי זה עוד פעם עבד 7 שנים. הוא רוצה כבר, די, תן לי, לשבת בפנני, בשקט, בשלווה. תן לי את הנחלה שלי. תן לי את הנחלה כבר. מה קרה? קפץ עליו רוגזו של יוסף. אומר רש"י, לא דיין לצדיקים שרושבים בשלווה בעולם הבא, רוצים גם פה לשבת. אנחנו רואים את זה בינינו, אני שואל אתכם עכשיו, איך אתה רואה את זה? הרוגזו של יוסף זה בא כביכול כעונש? מה זה נראה לנו? יעקב, אתה רוצה לשבת בשלווה? כך רוגזו של יוסף, נכון? זה נראה לנו כמו סוג של עונש. כאילו, מה, אתה רוצה לשבת בשלווה? שום דבר, אין שלווה פה. אבל למה? מה, אסור לנו לשבת בשלווה? תגידו לי. מה, אסור לנו לבקש שלווה בעולם הזה? בא לי שיהיה לי שלווה. לא מדבר על העולם הבא. לא על העולם הזה, ביקש להישב פה בשלווה. למה? מה הבעיה לשבת בשלווה? מה הבעיה אם אני מבקש מהשם? השם תן לי נחלה, תן לי שקט, תן לי שלווה פנני. למה הוא צריך לקבל איזה עונש? אתה רוצה שלווה? קח יוסף, עכשיו ייעלם לך 17 שנה, למה? אומר בא, אולי קרה משהו אחרי זה. אומר בעל התניא יסוד אחר, מסובב לנו את כל הראש בכלל. אומר בעל התניא, תדע לך, אם אתה חושב שזה שקפץ לב רוגזו של יוסף זה עונש, זה טעות. מה שקפץ לב רוגזו של יוסף זה פרס. בשביל להגיע לשלווה שאתה רוצה, אתה חייב לעבור איזה דרך מסוימת בשביל לקבל אותה. זאת אומרת, יעקב אבינו מתחנן לקדוש ברוך הוא, השם תן לי שלווה, תן לי שלווה. השם אומר לו, בטח, קיבלתי תפילתך. אבל בשביל לקבל עכשיו שלווה, עכשיו אתה רוצה עכשיו את השלווה, אתה צריך לעבור איזה דרך מסוימת, איזה תלאות מסוימות, איזה קושי מסוים בשביל לקבל אותה. זה נקרא בלשון התלמוד ירידה לצורך עלייה. לפעמים בן אדם צריך לרדת בשביל לעלות יותר גבוה. עלייה וקוץ בה. כן, אבל לא קשור. אמרת דרך הזאת, אמרת היה לכל מלא קשיים. היה לו מלא קשיים, אבל עכשיו אתה רוצה משהו יותר שלווה? זאת אומרת, זה משהו מעבר. אין בעיה, אני רוצה להביא לך את זה, אבל בשביל לעבור את זה אני צריך לעשות אותך דרך עקיפה. איזה דרך עוקפת. שתעבור את זה ואז תקבל. היה פעם איזה אחד הגיע לרב שלו, אמר לו, הרב נמאסתי, קשה לי, אני בנפילות, הרב. אין לי כוחות, מה יהיה הרב? אמר לו, הרב, קפוץ על השולחן. מה עושה לי עכשיו, אירובי? מה עושה לי זה? קפוץ על השולחן. הוא עשה ככה, הלך אחורה. אמר לו, מה אתה עושה? למה הלכת? קפוץ על השולחן. אמר לו, לא, הרב, בשביל לקפוץ על השולחן צריך ללכת אחורה. אמר לו, זה ירידה לצורך עלייה. בשביל לעלות על השולחן צריך ללכת קצת אחורה, לרדת. ביהדות, בתורה שלנו הקדושה, לפעמים בשביל להגיע למקום מסוים, אתה עובר קצת קשיים. יעקב בשביל להישב בשלווה, הוא היה צריך קצת לעבור את הקשיים האלה 17 שנה, ואחרי זה יעקב יושב בשלווה 33 שנה. שום דבר, הכל עמי מנוחות, הבן שלו מלך מצרים, הכל הולך הכי טוב שיש. זאת אומרת, בן אדם לא צריך להיבהל, לפעמים קורה לנו דברים, כל מיני קשיים בדרך, ונראה לנו שזהו, לא. הקשיים האלה יכול להיות שהם הדרך שלך, מה לקבל את הישועה שאתה כל כך מחכה לה. אבל יש תהליכים, זה נקרא ירידה לצורך עלייה. השם לפעמים לוקח ממך משהו בשביל לתת לך משהו בהרבה יותר גדול. דיברנו על זה בשיעור האחרון, ונוגסייך בצדקה, השם לפעמים חס ושלום מגיע לבן אדם איזה אסון, איזה משהו קשה, השם ממיר לו את זה באיזה הפסד כספי, באיזה משהו שטויות. עושה לך עסקת חליפין ואתה מתלונן. אתם יודעים מה היה כתוב על יעקב? הנביא אומר, למה תדבר יעקב ותדבר ישראל שרה? למה אתה כביכול מדבר על העירה בזמן שאני ממליך את הבן שלך? מה זאת אומרת? מה הטענה על יעקב אבינו? הנביא אומר, יעקב אבינו, תגיד לי, אתה מתלונן? אתה מתלונן, השם, למה עשית לי זה? נסתרה דרכי מהשם. אתה לא מתבייש? אני ממליך את הבן שלך ואתה בוכה. אנחנו היום רואים את התורה מול העיניים, אנחנו יודעים לדעת, יעקב אל תבכה, חכה. חכה רגע, יעקב, חכה כמה שנים אתה פוגש אותו, הוא מלך מצרים, חכה. אבל יעקב לא ראה את זה. ויעקב התחיל גם כן לשאול שאלות. למה? השם אומר, אתה לא מתבייש לשאול למה? אני ממליך את הבן שלך, אתה בוכה. זאת אומרת, כשיראו לנו עד 120, נראה את כל התמונות, אנחנו פתאום נראה כל מיני שלבים בחיים שלנו, שקראו לנו אולי דברים לא כל כך טובים. ויכול להיות שהתלוננו עליהם, אבל פתאום אתה תראה שוואלה, זה בא על חשבון במקום הבן שלך, חס ושלום. וזה בא במקום האישה שלך.
וזה בא בשביל שאתה תגיע לשם, אתה פתאום תבין, בואנה, השתבח הבורא, תודה. תודה על מה שלקחת לי. תודה שעשית לי את העסקה הזאת, היא עסקה של החיים עשית איתי, החליפין הזאת. אבל כשבן אדם לא יודע לקבל את הדברים, והוא נלחם ונלחם, חס ושלום בסוף השם מקשיב לו. טוב, לא נפגע לך בכסף, אבל אני צריך לעשות משהו אחר. היה איזה בן אדם אחד זכה בלוטו. הודיעו לו, זכית, אריאל התקשרה אליו, זכית בלוטו. 20 מיליון שקל. 20 מיליון שקל. מה קורה שם? טוב, הילדים מבסוטים, כולם מבסוטים, פתאום מה? למחרת הוא מגיע ללוטו. מחילה, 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 טעינו בתעודת זהות, מספר אחד אחר, זה לא אתה. יש חוק רגע. הרב שמעון, השם ישמור אותך. מי זה? שמעון הסיפור הזה? אה? השארתי לך חם צוואר, אני רוצה... חם צוואר? יש משהו למסאז' גם, משהו? מודיעים לו, זה לא זכית, טעות, מחילה, טעינו בזה, מחילה מכבודך, לא זה, אבל היה איזה טעות במספר. הגיע הביתה, הילדים שלו ראש נפול, והוא מבסוט. מה זה מבסוט? עושה להם סעודה. סעודה, פתח שולחן, על האש, חפלה מול אבא, איך, די, נו בחדין, איך אתה יכול לשמוח ככה, אבא? איך, אתמול בלילה הלכת לישון מיליונר בראש. 20 מיליון שקל, היום כלום, איך, אבא? תקשיבו טוב, תראו מה זה הסתכלות של בן אדם. אמר להם, ילדיי היקרים, תדעו לכם שלפעמים נגזר על בן אדם איזה גזרה, השם ירחם, גזרה של חיים. והקדוש ברוך הוא ברוב רחמיו רוצה להמיר את הגזרה הזאת, להחליף אותה במה? בממון. אבל מה יעשה בן אדם שאין לו ממון לעשות את העסקה הזאת? אין לו איך להחליף. מה עושה השם? נותן לו לחשוב שהוא זכה בלוטו. כאילו יש לו ממון, ולמחרת לוקח לו אותו, לא זכית. אז איך אני לא ארקוד? אתם מבינים מה הולך פה? אומר בן אדם שיש לו כסף, השם עושה איתו עסקת חליפין, זה במקום זה, אבל כשבן אדם אין לו כסף, מה השם יעשה איתו? נותן לו ולוקח לו. זה הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו, אתה מודה להשם שהוא גבה את החוב שלך בטובה שלך, השם כך, עוד 1,000, 2,000, כך. אם על ידי זה מחקת לי את החוב שלי הכבד יותר, חס ושלום על דברים יותר כבדים, כך. כך 10 גם, תשאיר לי את הדברים היותר חשובים. כפרת עוונות. כפרת עוונות. כל חוב, אם בן אדם יכניס לקדוש ברוך הוא אליו, זה יהפך לטוב. כי חוב בגימטריה, כמה זה חוב בגימטריה? 16. וטוב בגימטריה, כמה זה? 17. אם אתה מכניס לחוב את האחד, מי זה האחד? הקדוש ברוך הוא. זה נהפך, החוב נהפך להיות טוב. זה ההבדל בין חוב לטוב. אחד, תכניס את השם אליך. ברגע שבן אדם יכניס את הקדוש לכל דבר בחיים שקורה לו, הוא פתאום יראה איך הכל לטובתו. אין דאגות, פתאום אין כלום. כי אני מבין שהשם יודע, הרי השם יודע הכי טוב מה הכי טוב לי. הוא הכי אוהב אותי בעולם, אין אחד שאוהב אותי יותר ממנו, אהבה שלא תלויה בכלום. בינינו, על מי אנחנו יכולים להגיד שאוהב אותנו אהבה שלא תלויה בדבר? וואלה, ההורים. אמת או לא? אז על הקדוש ברוך הוא על אחת כמה וכמה. ודאי שהוא אוהב אותנו בלי קשר לכלום. אם אתה לא עושה רצונו, עושה רצונו, השם אוהב אותך אהבת אמת. בני בכורי ישראל, אתה הבן שלי, לא יעזור כלום. אז השם יודע מה הכי טוב לי, אז נראה לך הוא ירצה לפגוע בך. אז כל דבר שקורה לך תגיד, הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו, למה השם גבה? שימו לב למשפט, גובה חובתו של האדם בטובתו, הוא גובה לך את החוב הגדול שיש לך באיזה טובה אחרת שיש לך. הלך לך סטארטר באוטו. דפק לך את הטובה שלך, על מה? אבל על חוב של השם ירחם של חיים. ולכן המילה דאגה, אם תיקחו את המילה דאגה, יש שם, שימו לב, יש שם את האותיות א', ג', ד' ו-ה'. דאגה, א', ג', ד', ה', נכון או לא? המילה דאגה. איזה עוד חסר לנו לפי הסדר? א', ג', ד', ה', איזה עוד חסר? ב'. א', ג', ד', ה', יש, דאגה, חסר לנו ב'. מה זה ב'? ביטחון. מתי מגיע הדאגה לבן אדם? שאין לו ביטחון. אם תכניס את הביטחון, את הב', אין דאגה כבר, הכל הולך. רק הבעיה שלנו שאנחנו חושבים שאנחנו מנהלים את העולם. ואנחנו מביאים את הכסף, ואנחנו אם לא, אז אין. אז אתה חושב שאתה מנהל את העולם, אז אתה מרגיש גם כל דבר שקורה לך, אתה מרגיש כאילו זה אתה. אז זהו, אתה צריך לראות איך אתה עושה, איך אתה יוצא מזה. אבל לא, תדע גם להשליך על הקדוש ברוך הוא את הדברים. השם סוחב אותך כל יום, מה נראה לך שאתה סוחב את עצמך? מי מקים אותך בבוקר? מי נותן לך לנשום כל בוקר? מי נותן לך לקום מהמיטה? מי נותן לך להתמתח בבוקר? תגיד לי. אנשים כמו אני דוד שלי בגיל 21 קם בבוקר, יעלומן הכל, קם בבוקר חצי גוף משותק. חצי גוף, קם בבוקר בלי שום הודעה מוקדמת, חצי גוף משותק. לכן אנחנו מברכים כל בוקר, ברוך אתה השם, זוקף כפופים. אנחנו כשאנחנו מברכים את זה, אנחנו חושבים על איזה נכה.
לא, זה עליך. שכבת עד עכשיו במיטה, יכלת לא לקום משם. הצלחת לקום, להזדקף. ברוך אתה השם, זוקף כאהובים. מתיר אסורים, היינו אסורים, לא יכולים לזוז. בן אדם יכול לזוז שהוא ישן? לא, הוא אסור, הוא תפוס. קמת? וואי, התרת אותי, אני לא אסור. פוקח עיוורים, בן אדם בלילה לא רואה כלום, שוכר עם העיניים סגורות. אנשים קמו למציאות שלא רואים. אתה הצלחת לקום, לפתוח את העיניים. זאת אומרת, כל יום ויום השם מזין, מפרנס, מחיה אותך יום, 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 ואתה מה אומר לו? לא, זה כבר קשה לך בטח. בפרנסה קשה לך לעזור לי בטח, השם. תגיד לי, הוא סוחב אותך, זה הסיפור שלו, זה מה שיהיה קשה לו לעזור לך בפרנסה, בזיווג, למצוא לך את האישה שלך, ולמצוא לך את הזרע הקיימה שלך, זה מה שקשה לו. הוא נותן לך כל כך הרבה דברים, אז בזה מה רק מה? השם אומר, שימו לב עכשיו מה אני אומר לכם. למה יש לנו את הקשיים האלה? שימו לב, כי בכל דבר שאתה חושב שאתה שולט, יש קושי. בן אדם בחיים לא תראה בן אדם שהולך לישון וחושב, תגיד, מחר בבוקר אני אוכל להזיז את הידיים? ראיתם פעם בן אדם שהולך לישון וחושב את זה? מה זה מכין מצד לגבר? נותן לנו את האפשרויות, זה מדבר בתכלס על התרנגול. על התרנגול שלה, אבל מכין מצד גם שנותן לנו את כל המצעדים שלנו, את כל הצרכים שלנו, את כל מה שאנחנו צריכים. הוא אומר לעצמו שזה לא יקרה, לא תראו בן אדם שהולך לישון שקט בלילה ואומר, רגע, מחר אני אצליח לפתוח את העיניים? מחר אני אצליח לקום מהמיטה? אין את זה. למה? כי אנחנו יודעים שזה לא בידיים שלי. מה שאנחנו יודעים ב100% שהוא לא בידיים שלנו, אין לנו התעסקות בו. לא תראו אנשים ממורמרים, מה יהיה מחר? רגע, אני אקום או לא? אלא אם כן בן אדם מסכן נמצא במחשבות קשות, הוא יכול לחשוב, אולי אני לא אקום מחר. אבל זה פסיכיאטרי. בן אדם בשגרה לא חושב על המחשבות האלה. יוצא לי לפעמים. לא, שמע, אני אומר לך אמיתי. גם לי יש את המחשבות האלה, כי אתה שומע דברים, אז אתה אומר, וואלה, יכול להיות. אבל זה לא מטריד אותנו כמו מה? כמו מה יהיה סוף חודש? מה יהיה איתי? אני אתחתן כבר או לא? זה יותר מטריד אותנו. למה? כי אתה חושב שאתה שולט בזה. אז כשאתה מרגיש שאתה שולט על משהו, אז אתה בדיכאון, אבל כשאתה לא מרגיש שאתה לא שולט על כלום, על מה אני אהיה בדיכאון? מה יעזור לי? מה, אני יכול להחליט בבוקר אם לקום או לא, אם לפתוח את העיניים או לא? לא. רק לבקש. רק להתפלל ולבקש. ולכן אומר החפץ חיים, תקשיבו טוב חברים. כתוב, אשליך על השם יאהבך והוא יכלכלך. השם אומר לך, תשליך עליי את הכל, אני בכל מקרה סוחב אותך, אח שלי. אני סוחב אותך בכל מקרה, כל בוקר אני מדבר עם הנשמה, לא רוצה לחזור אליך בבוקר, הנשמה. אתם יודעים שהנשמה בבוקר לא רוצה לחזור אלינו. היא נמצאת במקום הכי טוב שלה, היא חזרה לכור מחצבתה. כל לילה הנשמה עולה עם כל מה שעשינו במשך היום, ונמצאת למעלה, דנים אותה, עושים לה, ואומרים לה, טוב, יאללה, תרדי, חזרה. לא רוצה לרדת, עזוב אותי, זה בלגן עושה לי כל היום. לוקח אותי למקומות, לא מתאים לי. אין הפרדה, אין כלום. לא רוצה לחזור. השם מחזיר אותנו דווקא, בכוח. מודה אני לפניך מלך חי וקיים שמה? שהחזרת בי. הוא מחזיר בנו את הנשמה בכוח, היא לא רוצה לחזור. אשליך על השם יאהבך, אומר השם תשליך עליי, אני בכל מקרה סוחב אותך, למה אתה מתעסק עם שטויות, אתה ממורמר, נכנס לתסכולים, למחשבות, לפסיכיאטרה. החפץ חיים מספר פעם ראתה איזה עשיר גדול אחד נסע בכרכרה ביום גשום, הוא רואה פתאום איזה בן אדם בחוץ, הולך ככה עם איזה ארגז, הולך עם איזה ארגז, סוחב אותו, גשם זלפות, העשיר אמר, הלו, תעצור לו, תגיד לו שיעלה. אדוני, בוא תעלה לכרכרה, לא נעים לי, אני רק תעלה, העשיר אמר. ההוא נכנס לתוך הכרכרה, השיר יושב ככה עם כוס וויסקי, ההוא נכנס ככה עם הקרטון, נעמד ככה, לא זז, הכרכרה ממשיכה לנסוע, פתאום השיר מסתכל עליו, אומר לו, הלו, תוריד את הקרטון. הוא אומר, לא נעים לי, מספיק אני כבר על העגלה, גם הקרטון. אומר לו, יא טיפש, אני סוחב את שתיכם בכל מקרה. יא שכל, אני סוחב אותך ואת הקרטון ביחד, מה זה משנה אם יהיה מונח או אני מרים? אומר הקדוש ברוך הוא, אשליך על השם יאהבך, אני סוחב בכל מקרה אותך ואת הפרנסה שלך, מה אתה דואג? לא, על הפרנסה אני צריך לעזור לך, השם, לא נעים לי. אני כבר מחיה אותך כל רגע ורגע, נותן לך לראות כל רגע ורגע, לא, על זה אני לא, על זה לא, על זה אני אעזור לך, אל תעזור לי, אומר הקדוש ברוך הוא. תשליך עליי הכל, ניתן לך את הדברים הכי טובים בשבילך. וגם אם נראה לך שהשגת משהו בכוחות עצמך, יכול להיות, אבל מי אמר שזה נכון בשבילך, מי אמר שזה טוב בשבילך? כשאתה נותן, משליך עליי, תדע שמה שקיבלת זה הכי טוב בשבילך. מה שקיבלת ממני זה הכי טוב שיש, אין רע במה שהשם נותן. זה ההבנה שאנחנו צריכים להבין בכל מהלך החיים שקורה לנו. שם אלוקיך, הוא נותן לך כוח לעשות חיל. אמת, זה ההבנה הקבועה שאנחנו צריכים להבין.
ולכן בעזרת השם, אני מסכם את העניין, שנזכה באמת כולנו להבין שכל מה שקורה לנו בדרך, בסופו של דבר רק מזכה אותנו במה? בברכות עוד יותר. הוא מזכה אותנו בניסים נגד הטבע, הוא מזכה אותנו לא בחיבוק מהקדוש ברוך הוא, אלא בנישוק, במשהו שמראה על קרבה עוד יותר גדולה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. אבל כל זה יעבור רק בתנאי, שתתחיל להקריב קצת. תפסיק לחפש מתחת למנורה, תפסיק לחפש רק איפה שנוח לך, תפסיק רק לעשות את מה שפנני לך. לא אומר, הרוב בסדר, אבל קח איזה משהו אחד, פעם בחודש משהו אחד, שוואלה הוא קשה לך ואתה עושה אותו. פעם בשנה קח משהו אחד שקשה לך ואתה עושה אותו. תראה לקדוש ברוך הוא שאתה גם יודע להקריב. ואז אם אתה מקריב, השם אומר לך בוא גם אני אקריב למענך. ריבונו של עולם תן לי, אבל לא מגיע לך. אתה יודע מה אבל אני מקריב למענך. הקרבת למעני, אני מקריב למענך. השם אני צריך ישועה, שהוא יתרפא, שזה תקבל זרע, שזה יקבל, לא משנה מה כל אחד והבקשות שלו. הקדוש ברוך הוא אומר אני מוכן לקבל הכל, אבל בתנאי אני רוצה לראות קצת הדדיות. אתה רוצה שאני אקריב, אבל אתה לא מסוגל להקריב מילימטר מהחיי נוחות שלך, מהחיים הכיפים שלך. מתי הקרבת לי פעם אחרונה, אומר הקדוש ברוך הוא? מתי הסכמת לוותר על עצמך, על איזה רצון שלך קטן בשבילי? ולכן בן אדם מדי פעם לא אומר דברים גדולים, זה יכול להתבטא בדברים הכי קטנים שיש. הקרבה זה גם לפעמים לשתוק למישהו שאמר לך מילה, זה גם להקריב. לשתוק מישהו אמר לך מילה, אתה שתקת, לא אמרת לו כלום, זה גם להקריב. שם המדדים, שם זה נמדד, חברים. בפה שלנו, בן אדם שמצליח להגיד מילה טובה למישהו, או לשתוק למישהו, זה הדברים הכי גדולים שיש. נשאר לנו עוד ממש שעה ורבע, סתם, תראה הוא נבהל, אני צוחק 10 דקות. 10 דקות חברים וסיימתי, אני אגש עכשיו לנושא הבא, שמתחבר עם מה שדיברנו עכשיו. מה עכשיו? לא, מה, זה ספר חדש שלנו כאן. נו. סתם שאני רוצה לראות, מה? אין בעיה, עכשיו באמצע? אז בוא שב. מה זה איתמה? תקשיבו טוב חברים, ספר של הינוקה, על חנוכה. לא, הכל לא אחר כך, שטויות. לא יודע, אחרי זה אני אעשה על זה שידור. בקיצור חברים, תקשיבו טוב. אז כמו שאמרנו, הכוח שלנו הוא בפה. הכוח שלנו הוא בפה. חברים, בשתיקה ובדיבור. זאת אומרת, כשבן אדם יודע מתי לשתוק וגם יודע מתי לדבר, יודע מתי לפרגן, יודע מתי להגיד מילה טובה. לפעמים זה גם כן סוג של הקרבה. כשאתה רואה וואלה שחבר שלך עושה איזה משהו טוב, ווואלה קשה לך לתת לו מילה טובה. קשה לנו לפרגן. אמת או לא? מה יותר קל לנו? להגיד לחבר, כשהוא עשה איזה פדיחה, מה עשית? זה פדיחה, טעות של בית סוהר. או כשהוא עשה איזה משהו טוב, להגיד לו בואנה, כל הכבוד לך. מה יקרה בהם? אנחנו פה, זה יאיר. ולכן תקשיבו טוב. רחל אימנו בפרשה של השבוע, תקשיבו 7 דקות, תקשיבו שם בסוף אני מסיים. צדיק, תקשיב טוב מה אני מדבר איתך עכשיו ואני מסיים. הכוח שלנו חברים הוא בפה. יש לנו כוח בפה שאי אפשר לתאר אותו. בן אדם במילים יכול להרים מישהו מחיים למוות. ממוות לחיים, סליחה. רחל אימנו מתקשה בלידתה. רחל אימנו מגיעה להיריון של הבן שלה בנימין, באה ללדת ומתחיל סיבוך בלידה. אומרת התורה ותקש בלידתה, משהו לא תקין שם קורה. אומרת לה המיילדת, תקשיבו לרעיון שאני אומר לכם, אומרת לה המיילדת, אל תראי, אל תפחדי, כי גם זה לך בן. אל תפחדי, יהיה טוב, אל תדאגי, הולך להיות לך בן. השאלה שנשאלת, למה התורה כותבת לי מה אמרה מיילדת? מה זה אכפת לי? הרי התורה לא כותבת סתם דברים, התורה זה לא ספר סיפורים. אין אות אחת מיותרת בתורה הקדושה. מה נתן לי פה לדעת שזה ותקש בלידתה, יופי, קשה לה ללדת, ותאמר לה מיילדת, אל תראי גם זה לך בן. וואו, למה לכתוב את זה? כאילו זה יקל על הלידה. בסדר, מה זה רלוונטי? מה עכשיו כל פרט בסיפור, תספר עוד דברים. מה אכפת לי מה מיילדת אמרה לה? ודבר נוסף, מה כבר היא אמרה לה? אל תראי כי גם זה לך בן, הולך להיות לך בן. גם זה בן. היא ידעה שהולך להיות לה בן. רחל כבר בלידה של יוסף, למה היא קראה לו יוסף? יוסף אדוני לי בן אחר. היא ידעה שהולך להיות לה עוד בן.
זאת אומרת שזה דבר ידוע, אז מה פה כל כך מיוחד במיילדת שהתורה כותבת פסוק שלם, מה המיילדת אמרה לה? אומר הרב שטיינמן יסוד עצום, תקשיבו טוב. אומר הרב שטיינמן, תדע לך, התורה כותבת את המילים האלה שאמרה מיילדת לרחל, שתדע שאצל הקדוש ברוך הוא חשוב מאוד הדבר כאשר אדם מעודד את זולתו. התורה מחליטה לכתוב את הפסוק שנראה לנו כמיותר, מה אמרה לה המיילדת, אבל אומר הרב שטיינמן, התורה רוצה להראות לך כמה שזה לא מיותר. כמה אצל הקדוש ברוך הוא נחשב הדבר כשבן אדם מעודד מישהו. המיילדת הזאת, מה אמרה לה? אמרה לה דבר ידוע, אבל לא משנה, היא הפיחה בכוחות. אל תדאגי, אל תפחדי, הולך להיות לך בן, את זוכרת, אתה תתנבט על זה. זאת אומרת שבטוח הולך להיות לך בן, תירגעי. מה היא עשתה לה? הכניסה בכוחות, עודדה אותה. אומר השם, דבר כזה אני כותב בתורה שלי. דבר כזה אני כותב בתורה שלי. כמה הכוח של העידוד של המילה הטובה למי שאנחנו לפעמים חוסכים במילים ואנחנו לא מבינים שבן אדם במילים שלו יכול להחיות אנשים. לכן הגמרא אומרת, השבט מוסר כותב, יש נדיבות אחרת, קל המעשה וגדול בשכר, והוא נדיבות הדיבור. שימו לב איזה משפט חזק. יש נדיבות, אנחנו רגילים, בן אדם נדיב במה? כסף, בן אדם נדבן, הוא נודב, וואו, נדבות. אומר השבט מוסר, יש נדיבות אחרת, קל המעשה, שהיא קלה במעשה, וגדולה בשכר, יותר מהכל. מהו? נדיבות הדיבור. שאתה נדיב להגיד מחמאות, להגיד דברים טובים. זה הנדבה הכי גדולה יותר מכסף, אומר השבט מוסר. ולכן אומרת הגמרא, כשבן אדם נותן פרוטה לעני, מתברך ב6 ברכות. אבל המפייסו בדברים מתברך ב11 ברכות. זאת אומרת שאם יש שני אנשים, אחד נתן 100 שקל לעני, והשני ישב איתו 10 דקות ודיבר איתו ושפה, נתן לו לשפוך את הלב, בשמיים מי יותר גדול? זה שדיבר. הוא מקבל 11 ברכות. לעומת ההוא שהוציא 100 שקל מהכיס שלו, חצי יום עבודה שלו, הוא מקבל 6 ברכות רק. למה? מה ההיגיון בזה? נתתי 100 שקל. אומר השבט מוסר 100 שקל אחרי שעה ילכו. קנה אוכל, קנה שתייה, נגמר. אבל השיחה הזאת 10 דקות עם בן אדם לא הולכת לעולם. זה לא נגמר. כשלפעמים אתה נותן איזה עידוד לבן אדם, אתה יכול להרים אותו, זה לא עכשיו רק. לא נתת לו שוארמה וסיים עוד שעתיים הוא רעב שוב. זה גם גדול, אבל זה רק 6 ברכות. אבל אם נתת מילה טובה לבן אדם, זה 11 ברכות. למה? כי זה לא משהו רגעי. נתת לו משהו דווח רחוק יותר. הרמת אותו, עודדת אותו. בן אדם שמקבל איזה מחמאה, מקבל מילה טובה, זה יכול לעודד אותו, וזה מה שהיה עם המיילדת של רחל. מה היא אמרה לה? דברים ידועים, הכי ידועים שיש, הולך להיות לך בן, אל תפחדי. כן, זה עודד אותה. אם זה עודד אותה, אני כותב אותך בתורה שלי. היה פעם איזה בן אדם אחד, שלא עלינו, לא עליכם, לא על אף אחד מישראל, היה חולה במחלה מאוד קשה, וברוך השם לאט לאט התחיל לצאת מהבלגן, ולאט לאט החלים, ונס רפואי זה היה. הוא עשה מסיבת הודיה ענקית, באולם אירועים הזמין את כולם. ובין האורחים גם הוא הזמין את הרופא האישי שהיה לו בבית חולים, את הרופא שלו בבית חולים, וגם את עוד אנשי צוות שהיו שם. אותו אחד עולה לדבר, מספר את כל הניסים שהיו לו. כולם כפיים, נס גדול, אין מצב שהבן אדם הזה יוצא מזה. ואז הוא עוצר ואומר, חברים, לפני שאני מסיים אני רוצה להגיד לכם דבר אחד. אתם רואים פה, הזמנתי פה גם את הרופא שלי, את הרופא בבית חולים. אני רוצה לגלות לכם שתדעו, רק בזכות הרופא הזה אני היום בחיים. כולם כפיים, ההוא הרופא, מסתכל לראות, הוא לא מדבר על רופא אחר, הוא לא הבין איך זה קשור אליו. גרגורי, עלה לבמה. דוקטור גרגורי. ההוא עולה לבמה, אומר לו, אני רוצה להגיד לך, דוקטור, אני בזכותך חי. ההוא לא מבין על מה. הוא אומר, אני אספר לך. אני הייתי בתקופה הכי גרועה שלי. הרפואית, על הפנים, כל המדדים גרועים, כל הרופאים על הפנים, אבל ליום אחד, אני שומע אותך מאחורי הווילון שלי, איך זה נקרא? ביקור רופאים, שעושים, אתה יודע, על כל חולה אומרים מה הסיפור שלו. אני שמעתי אותך כשהיית עם הרופאים, כל הרופאים אמרו, זה עזוב, זה אבוד, זה גמור, זה, ואז אתה אמרת, לא, זה יש לו סיכוי, עם הכוח רצון שיש לו, הוא יצא מהכל. כשאני שמעתי שאמרת שאני יכול לצאת מזה ויש לי כוחות נפש, נתת בי באמת כוחות נפש. והתחלתי להתחזק ולהאמין, והנה היום אני בריא ושלם. תודה, דוקטור. כולם כפיים, הדוקטור דמעות בעיניים. כמה מילים, דוקטור. הדוקטור לוקח את הרמקול, אומר, חברים, אני שמח, ברוך השם, לראות הבן אדם הזה בריא ושלם. ואני זוכר טוב מאוד גם את הסיפור הזה שהוא מספר, אבל רק אדוני, יש טעות אחת. לא דיברתי עליך בכלל.
אתה באמת לא היה לך סיכוי לחיות. אני דיברתי על מיטה 16. מה הבינו מפה חברים? תראו מה זה כוח של מילים. תראו מה זה כוח של מילים. הבן אדם הזה שמע מילה טובה, שאפילו לא הייתה מופנית אליו, אבל היא מה עשתה? גרמה לו לחיות. למה? כי כשבן אדם מקבל דיבור טוב, מקבל דיבורים טובים, זה מרומם אותו, מעלה אותו. ולכן, ועם זה אני מסיים באמת, כתוב שמשה רבנו לפני שעם ישראל נכנסו לארץ ישראל, הם עומדים שם בכניסה לארץ ישראל, ואז משה אומר להם את המשפט הבא, תקשיבו טוב לחידוש הזה. אומר משה לעם ישראל, לא תיראום, הם נכנסים כבר לארץ ישראל, רגע לפני, לא תיראום, אל תפחדו, כי אדוני אלוהיכם הוא הנלחם לכם, השם הולך להיות איתכם, השם לא יעזוב אתכם. ומיד אחרי זה איזה פרשה מתחילה? ואתחנן. שימו לב, פרשת דברים מסתיימת במשפט הזה שמשה אומר לעם ישראל, מעודד אותם לקראת הכניסה. פרשה אחרי זה מתחילה מיד במילים, ואתחנן אל אדוני בעת ההיא לאמור. משה מתחנן מה לעשות? להיכנס לארץ ישראל. למה? מה הקשר בין הפסוקים? אומר בעל הטורים, תקשיבו טוב, משה רבנו בא ומתחנן לקדוש ברוך הוא, תכניס אותי לארץ ישראל. בזכות מה אני רוצה להיכנס לארץ ישראל? מה זה בזכות מה? משה יש לו זכויות או לא? מה לא? מתי קיבל את התורה, נתן את התורה למישראל, היה רואה נאמן, היה איתנו במדבר, היה איתנו במצרים 210 שנה. חסר זכויות למשה, למה להיכנס לארץ ישראל? מלא זכויות יש לו, אבל משה רבנו אומר לו, יש לי זכות אחת שאני רוצה שתזכור. ואתחנן אל השם, אני מתחנן אליך עכשיו, תכניס אותי לארץ ישראל, למה? כי ניחמתי את עם ישראל רגע לפני. נתתי להם, עודדתי אותם, שהם עכשיו הולכים להיכנס לארץ ישראל, לא תיראו, השם נלחם לכם. בזכות זה שעודדתי את עם ישראל, רק בזכות זה תן לי להיכנס לארץ ישראל. זאת אומרת, העידוד ליהודי שווה יותר ממה? ממתן תורה. משה רבנו לא אומר להשם, תכניס אותי לארץ ישראל כי קיבלתי את התורה, כי הייתי איתה. לא תיראום, בזה שעודדתי את עם ישראל, רק בגלל זה תן לי. אני קורא לכם את הלשון של בעל הטורים וסיימתי. אומר בעל הטורים, אמר משה, חיזקתי את ישראל, אולי ירחם עליי. שימו לב מה משה אומר. למה תרחם עליי אולי? משה רבנו, חסר על מה לרחם עליו? רק בגלל שאני חיזקתי את עם ישראל, תרחם עליי גם כן. זה העוצמה חברים של הכוח הדיבור שיש לנו בפה. הכוח שיש לנו בפה חברים, אתם צריכים להבין את זה, זה כוח שאין אחד שיכול לשלוט עליו. אם בן אדם שומר את הפה שלו, בן אדם יודע לדבר רק דברים טובים, בן אדם שומר את עצמו מלשון הרע, אין אחד שיכול לעמוד בדרכו. אין אחד שיכול לעצור אותו. כאשר עשיו עומד במערת המכפלה, יעקב אבינו נפטר, באים לקבור אותו, עשיו לא נותן לאחים להיכנס לארץ ישראל. לקבור אותו במערת המכפלה. עשיו אומר לאחים, הלו, זה המערה שלי. אמרו לו, מה פתאום? אבא הראה לנו שטר שאברהם קנה את מערת המכפלה. אמר להם, כן, איפה הוא? אמרו לו, זה במצרים, לכו תביאו. תבינו, יעקב אבינו שוכב ככה מת מוטל, עשיו לא מכניס אותו. האחים מתחילים לדבר, שולחים את נפתלי למצרים, לך תביא את השטר, בינתיים דיבורים, מגיע חושים בן דן, שזה הבן של דן, הוא היה אילם וחירש, לוקח, אומר, מה זה? מה הולך פה? למה לא קוברים? אמרו לו, עשיו לא רוצה לתת לו להיכנס. הוא רוצה שטר, חוזה. אמר להם, מה? סבא שלי יהיה מוטל ככה בביזיון? אומרת הגמרא, לקח, ערף את ראשו של עשיו. אותו יום עשיו מת. הראש שלו התגלגל לקבר של יעקב ונקבר שמה, והגוף שלו במקום אחר. למה רק חושים בן דן קם ועשה מעשה? למה לא קם יהודה, הגורילה? יהודה היה לו 2 שערות, קמו לו פה, יהודה דפק על השולחן, נפלו כל שיניהם של המצריים. היה חזק מאוד. למה הוא לא קם על עשיו? למה רק חושים בן דן קם ועשה מעשה? אתם יודעים למה? תקשיבו לחידוש וסיימתי. לעשיו הרשע היה בגד שאף אחד לא יוכל לגעת בו. איזה בגד? הבגד של אדם הראשון. לעשיו היה את הבגד של אדם הראשון שהוא רצח את נמרוד, עשיו הרג את נמרוד, ולנמרוד היה את הבגד של אדם הראשון. עשיו הורג את נמרוד, לוקח את הבגד הזה של אדם הראשון. ברגע שהיה עליו הבגד של אדם הראשון, אומר הזוהר הקדוש, אף אחד לא יכול לגעת בו. יהודה רצה להרוג אותו. האחים רצו להרוג אותו, אבל אי אפשר לגעת בו. זה כולו מוגן, יש לו את הבגד של אדם הראשון, אי אפשר לגעת בו. מי כן מצליח? חושים בן דן. למה רק הוא הצליח? לא, הוא לא היה עיוור. חירש ואילם, למה? אומר הזוהר הקדוש, הוא בחיים לא שמע לשון הרע, בחיים לא דיבר לשון הרע. הוא יכול גם להרוג את עשיו. הבנתם מה הולך פה? אם אתה שומר על הפה שלך ועל מה שאתה שומע, אתה יכול אפילו נגד בגדי אדם הראשון. זה העוצמה של הכוח שיש לנו בפה, חברים.
יהי רצון שנזכה בעזרת השם, באמת לדעת להשתמש בכוח הזה שיש לנו בפה, לדעת להקריב למען הקדוש ברוך הוא, ולראות בעזרת השם גם את החיבוק וגם את הנשיקה מהקדוש ברוך הוא, כל אחד ואחד לפי הישועות הפרטיות והכלליות שלו בעם ישראל, אמן ואמן.